שיהודים מתפרנסים מזה. תשמע, מי ששתה כל המאה ועשרים שנה מאריך ימים. ואתה לא מי שמעשן סיגריה את 120 שנה. נכון, הבנתי, הבנתי. אמנו. זה לא עניין, זה עניין של האנרגיה. איפה אתה נמצא? אם אתה נמצא באורות מהקולה, שום דבר לא נמצא. אני אמין לך עם שעה כנית בגבול. אמן. אז כשאני מעביר שיעורים בקבלה, אז אני שותה סודה שלנו. אבל כשזה בנגלה, אז אני שותה קולה שלנו. למה התחלתי לבקש קולה? פעם הגעתי לאיזו ראש ישיבה. ואני שואל אותו, יש לך אולי מים לשתות? כן, בכיף. נביא למסכת ברבת רב, מאחי ללמוד איתי. אחרי רבע שנה, אולי ראש ישיבה עוד לא הבין, ביקשתי מים. אומר, אין מים אלא תורה. ליטאי, אין מים אלא תר. אז מי אז אני מבקש, כל השם או סוד השם? פה אין מסבירים. כן, רבי מנחם, אני פה מתחיל לתת שיעור פה. אם אתה פה, תבוא לפה. נו? הוא נסע, נכון? שהוא יהיה, ברוך השם, אז אני אבוא מחר בעזרת השם. מתי זה? בשמונה וחצי? אוקיי, אז אנחנו נהיה בקשר, אני אדבר איתך, כל הישועות, גם כל הישועות ורפואות, לך ולכל יוצאיך לצאת. יהיה בקשר, וגם לא רק, וגם לנשותיהם של יוצאיך לצאת, ובעליהם של יוצאיך לצאת. וגם לתלמידים פה, ולשותיהם, ולנשותיהם, ולנכדיהם, ולנהם. וכל הסוף כל הדור. יהיה בקשר. סוגרים דילים, כשאני יודע? כל כבר סגור, מה סגור? אוי. רבי אמר, יאללה, תפתח את פיך, נו. כן, חומש יש. מה שתבקש אתה תקבל. ואיפה ירוחם? ירוחם לא הגיע היום? ירוחם לא, כנראה יש לו טיול מאורגן, הוא מדריך לטיולים. אוקיי, אבל למה דיברנו שדבר... אני מבין אותך. דיברנו דבר ראשון זה כל השם, ואיפה רק שם את הקיר, בלי... קיר, תדאג, למה זה אתה בקבוק? תראה מה ראשי תיבות, בלק? בא לי קוגל. מה ראשי תיבות בילם? בא לי עוד מנה. אוקיי. אנחנו נתחיל פה. פרשת קורח. אתה מכיר את הסיפור הזה? וואה, הרי אני מוכן לתאום על הקיים מצוות עשה של תעשה ותקום במדעת פני זה כברית בגלל חלשים ולשמי מה זה כולל מעשה דין כל מיני וואה, בין עשרים פלוס. אבל רבנו, פעם הבאה תגיד את זה לאט, שאנחנו גם נקלוט את המהירות הזאת, אי אפשר לאמוד את המהירות הזאת. רב גבריאל, אתה יושב פה? סיפור אמיתי, אתה שומע, באו זוג להתגרש. לאחד האדמו"רים, אני לא זוכר את השם. מה הוויכוח שלהם? הוא רוצה לאכול את הגיגל מיד אחרי התפילה. מגנו קוז'ניץ. מגנו קוז'ניץ. והיא לא מוכנה. בבית שלה היה אחר כך. מה אומר להם? אתה רוצה שני קיגלים. אחד קיגל של שלום בית. אז לכן קוראים... הקוגל המקורי זה קוגל יטריות, לוקשים קיגל. לוקשים זה לא קשים. קשים זה נוטו, קשה זיווגו של אדם קריאת ים סוף, קשה פרנסתו של אדם קריאת ים סוף. שאוכלים לוקשים יטריות, שזה... אומרים לוקשים, אומרים מוכר לוקשים, לא קשים. אין קושי בפרנסה, אבל לא בשידור. בקיצור, קיגל זה רעל, אבל זה יכול שלום בית טוב. זה רעל, יטריות קצת קריאות, זה רעל. עכשיו... זה כמו קולה. קיגל וקולה זה אותו דבר. אבל איך הם הולכים ביחד? אחי סוף הדרך. קיגל וקולה, אין על זה. בשבת אין השראה. קולה קרה וקיגל חם. לא, הזוג הגיע למגנט מקורית, אני אספר את הסיפור שלו. סיפור אמיתי, זה מאוד מטורף. סיפור אמיתי, הרב שלי היה מספר את זה כל הזמן. שלא, היה אחד הגיע למגנט מקורית. הם זוג שבאו להתגרש. למה? פעם היו יהודים תמימים מראי שמיים, נשים בפרט, תמימות על כל מנהג, לא לשונות מה שראו אצל אבותיהם. היא אומרת, והמנהג היה, היום שעושים קוגל תפוח אדמה, בעבר זה היה בפסח, היום זה נכנס. בפסח שלא יכולים לעשות יטריות, היו עושים תפוח אדמה. כן, כן, באורגנל זה היה ככה. עכשיו, אבל יטריות היו אוכלים בסעודת היום, לא בערב. האורגנל של מחלי ישראל, יש בזה עניינים, זה לא סתם. בבוקר. זה בבוקר. אני אגיד לכם גם למה בבוקר. הבעל המאור, אחד הראשונים, אומר מי שלא אוכל חמים בשבת,
צריך בדיקה אחר שם אמינו. כן. זאת למה? חייב מיטה. הרב עובדיה, כן? למה? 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 שאוכל חמין. כן. מה העניין? זה אותו רעיון. מה הרעיון? הרעיון הוא... כי הרי הצידוקים אמרו שלא תבערו אש, אסור שיהיה אש בשבת. אז באו ותקנו את החמין. ומה החמין? החמין היה הצ'ונט והקוגל. יש חמין, זה מחל יהודי שעשו את זה בשביל להוציא מלבם של צידוקים. בשביל זה אומר בעל המאור, אחד הראשונים, מי שלא אוכל חמין בשבת צריך בדיקה אחריו, שבמין אחד בשנה. עכשיו, למה אוכלים ביום? כי בלילה שהיה חם בלי אש, היית שם את זה תחת המזרון, תחת השמיכה, היה חם. אצלנו בבית כל השמיכות היו מרוחים מצ'ון, מריחים. אם עשית את שבת מכסה עם את כל השמיכות. כל השמיכות שמה שומר כל השבוע, כל השנה, הריח של אוכל בשמיכות. נכון, אז לכן כל הרעיון, אוכלים גם בליל שבת מרק חם, אבל... זה נשאר חם מלפני. כן, כל הרעיון זה שבת ביום. ולכן, וגם בהלכה, סעודת היום, יש לזה יותר ערך מסעודת הלילה. הקידוש יותר חשוב, הקידוש בלילה, והבוקר קידוש הרבה בלשון סגי נהור, אבל הסעודה זה יותר חשוב הסעודת היום. והראיה גם בחג. זה המלכות. כן, למשל בראש חודש, סעודת ראש חודש זה ביום, סעודת פורים זה ביום. כן. אז עכשיו, אז מה אני רוצה להגיד? אז זה העניין של ה... קיגל, קיגל. אוקיי. אז היו אוכלים את הקוגל גם כן בסעודה, לא לפני הנטילת ידיים בסעודה. אבל הגיע, הוא רצה, הוא אומר, אני רוצה לאכול את זה דבר ראשון, לפני נטילת ידיים. ככה היה מקובל אצלם במשפחה. לא, הפוך. לא? לא, זה לא הולך ככה. היא רצתה כרגיל שאוכלים את זה בסוף הסעודה. אז היה ככה, תחילת הסעודה דגים, כי כתוב בחז"ל, במימן גו בדגים, הסעודה מתחיל בדגים. והרי הקדוש אומר שכל הסעודה ניצון מדג. והרי הקדוש אומר להקפיד בכל שלוש סעודות שבת לאכול דגים. אחרי זה, היו אוכלים ביצה. למה היו אוכלים ביצה? האורגנל של ביצה בשבת זה בסעודה שלישית, כי אז זה בשביל אבלות של משה רבנו. אבל זה העבירו את זה לבוקר, אני לא אכנס. אבלות של משה רבנו? שנפטר שבת אחרי הצהריים. יש כל מיני הלכות. משה, דוד ויוסף. ויוסף. אומרים שהתקרתרה צדק. שלושה פשוטים. וכנגד שלושה דתיקים שנפטרו בשעה הזאת. דוד, מי? משה ויוסף. משה, מה? יש כל מיני דברים. בהלכה כתוב... שידוק הדין. נכון. בהלכה כתוב אפילו שאין קובעין מדרש אחרי מלכה. מה? בהלכה כתוב לא קובעין, לא קובעין מדרש. לאכול, סעודה שלישית. נכון. אז אנחנו, שאנחנו כן מדברים דברי תורה בסעודה שלישית, יש היתרים על זה. אבל בעיקרון כתוב בהלכה על זה. עכשיו, יש כל מיני דברים. יש מנהג, מנהג, היה מנהג אצל האשכנזים, מי אחרי מנחה לא להגיד אגיד שבס בשביל אבלות. מה? מי אחרי מנחה לא להגיד אגיד שבס? שבת כל היום. מנהגים אלה הרגו. לא קשור בשביל אבלות. לא אומרים שבת שלום. זה לא הלכות, זה... אני אומר, אני אומר... אפשר לעשות זילות לשבת. אני אומר שהיה מנהג. אני אומר לך, אני הולך למעריב, כל עוד פרק עם מעריב, אני אומר שבת שלום. מה נותי את השבת לפני הזמן? אומר לך, יצחק, זה שבת. לא אומרים שבוע טוב. נכון. אני מדבר, היה מנהג. לא אומר שזה... אני בברכת המזון, אני אומר שתהיה שבת בלי מצרים, בלי עצירות, בלי כלום, לעולמי עולמי. לא אמרתי לך להתנהג ככה. למה אני אעצור אותה? היה מנהג. לא משנה. מה אני רוצה להגיד? אז זה ביצים. דגים. אחרי זה אוכלים צ'ונט וקוגל. מחילה. שזה, זה להוציא מליבם של צידוקים. כן. עכשיו, היו כאלה, היו כאלה, ועד היום יש כאלה שמעדיפים להתחיל את הסעודה של הבוקר עם הצ'ונט והקוגל. למה? עם הקיגל, עם הקיגל. עם הקיגל, לא רק. יש כאלה עם צ'ונט, למה? הסיפור זה על קיגל הסיפור. הסיפור על הקיגל, אבל אני רוצה להסביר את הסיפור, אז יש כאלה ש... מה העניין? אח שלי. מה העניין? יצחק. העניין הוא, כי אומר... יצחקתי את איזו. אומר בליל שבת... באתי מהעבודה, לא הספקתי לשתות. אומר ככה, בליל שבת... נו, בליל שבת... נהניתי מהדגים. עכשיו אני רוצה ליהנות מהקוגל, מהצ'ונט. אבל זה לא נכון, למה זה לא... אמן. למה זה לא נכון? כי הדגים זה בא בשביל עונג. במה מהנגו אומרים חז"ל בדגים גדולים. הצ'ונט וקוגל זה לא בא בשביל עונג. זה בא להוציא מליבם של צידוקים. זה בחינת קורבן פסח שזה בא לתיאבון בסוף. שזה בא לסוף בסוף. המצה זה לתיאבון.
זה, הרי רש"י מביא מחז"ל, הגויים מתפעלים מאוד שבאים ברש"י בזאת הברכה, מגיעים לארץ, מאוד התפעלו שהכל זה אחד, הקדוש ברוך הוא אחד, רב אחד, הכל, מאכל אחד. מה זה מאכל אחד? מתפעלים היהודים שגם האוכל אצלם זה גם כן עניינים. עונג שבת, שמחת החג, אבל כל אחד אותו דבר, כי יש עניינים בזה. אצל היהודים זה גם, הכל זה עניינים. זה מה שאמרתי פעם, רבי זריל קרבר אמר, שאצל היהודים, אצל הגויים, גם חסידי אומות העולם, זה, אז יש דברים שהוא לא מתחתן, הוא לא אוכל, הוא לא שותה, אבל שיאכל בקדושה ויתחתן בקדושה, זה אין אצל גויים. היהודי יכול לאכול ולשתות ולהתחתן, וזה הכל לשם שמיים. אז לכן זה הדבר, אז הוא מביא דוגמה. בן נוח יכול להקריב קורבן, קורבן עולה. מה זה? הוא נותן הכל לשם. אבל שלמים, הוא אוכל בקדושה, זה אין אצלו. ולכן אמרתי, ויבוא יתרו, ואחד יתרו אומר ברטום שהוא יתגייר. איך אנחנו יודעים שהוא יתגייר? כי הוא מביא עולה ושלמים. אז הוא קלט את העניין. ולכן ויבוא אהרון לכל זקניו, לכל לחם מלכות את משה. עכשיו, אם הוא קלט את הדבר הזה, אז הוא גר צדק. עכשיו ככה, זה מאכל אחד. עכשיו ככה, העניין היה לאכול את הקוגל והצ'ון, כמו שאומר הצדיק, דווקא בסוף הארוחה. עתיק הקדישא, זה לא סתם, בליל שבת, זה יצחק. בבוקר זה אברהם, סעודה שלישית זה יעקב, מלאה ומלכה דוד המלך, זה כל עניינים, זה לא סתם. עכשיו, אבל הוא אומר, הוא יהודי פשוט, הוא אומר, רגע, נהניתי אתמול מהדג, היום אני רוצה ליהנות מהקוגל. לפני. ואני רוצה להתחיל עם הקוגל. הוא אומר, אני עובד כל השורה. יהודי אלפבית, לא יהודי תמיד חכם מזה. הוא מסתובב אצל הצדיקים, יהודים פשוטים. הוא אומר, אני כל השבוע עובד קשה בשביל ליהנות מהקוגל שלי. ואת מביאה לי את זה, בסוף ארוחה, ואני לא נהנה מזה. והיא גם כן לא תמיד, חכם גדול, אבל היא יש לה תמימות. מה שראיתי אצל אבא שלי, ככה היא, אני לא אשנה. זה בא, הקוגל זה בא בסוף. יש בדיחה, היה בהונגריה יהודים, הונגרים, מה שאנחנו, עברו זה כמו מרוקאים. יש להם את הלפעמים איזה קריזה, ככה, וגם כן תמימות ועקשנות, עם קשי עורף. הרב קוק אומר, בתוך המעלות יש החסרונות, בחסרונות יש המעלות. והמדרש אומר את זה, שעם קשי עורף זה בעצם המעלה של היהודים גם, ועקשנות, עקשן יצליח. עכשיו... ישראל עזים. כן, ישראל עזים שבאומות, זה המעלה שבאום ישראל, שבשביל זה נתנה להם תורה. עכשיו... אז היה איזה עיירה בהונגריה שהיו חסידים ואשכנזים כמו הסבים שלנו, נוסח אשכנז, לא חסידים. ושם לא היו, שם לא אמרו ויצמח פוקנה, כן? כי אשכנזי, מי שלא חסיד, לא אומר ויצמח פוקנה. אבל החסידים התחילו להגיד ויצמח, נוסח ספרה והכל. אז היה איזה שבוע שהלך שמח. החסידים התחילו לשנות לנוסח ספרה ויצמח. ואלה המקורים האורגנליים, בנוסח אשכנז, לא להגיד, לתמימות, עקשנות, יראת שמיים, לא משנים. עכשיו הרב הוא צריך להיות ליברלי. בשבת, בדרשה, אז הרב היה חייב להתייחס לפוליטיקה, אבל הוא רוצה תגובה ליברלית, ככה שיהיה טוב לכולם. אז אמר, אני יודע, כן ביעצמך, לא ביעצמך, העיקר שהקדוש ברוך הוא יגיד כבר ביעצמך, הוא קונה וקרב משכם. אז היה איזה תמים יהודים גרי עקשן, שהוא לא הבין את הבדיחה, דפק על השולחן. פה בבית הכנסת, גם הקדוש ברוך הוא לא יגיד ביעצמך. הרב מרופשיץ, שהוא היה ילד קטן, היה חריף פיקח, שהגיעו, אומרים, אדיר הוא, ברוך הוא, בהגדה של פסח, חסיד הוא. אומר, אם הוא חסיד, שיגיד ביעצמך. היה הרב מרימניץ באמריקה, היה קודש קודשים, הוא לא אכל רק בלילות. השגץ הזה, לפיד, נולד מברכה שלו ברומניה. מברכה שלו, ועד היום לפיד שהוא נוסע לאמריקה, הולך לציון של הרב מרימניץ במונסי. כי הלפיד, לשבחו יאמר, הוא אדם אמין. רק בשביל האינטרסים שלו, מוכר את נשמתו לשטן. אבל הוא אדם אמין. זה שבח מצד אחד, וזה חיסרון מצד אחד. שאדם אמין, והוא מתנהג ככה. הוא הולך לאמריקה, לאיזה קבר שלו? הרב מרימניץ. קודש קודשים, הוא נכתב במונס. איפה שקיבל את הברכה, מה הברכה? ברומניה. שלא היה להם ילדים, אמא שלו לא היה לה ילדים. הרב מרימניץ... אני מכיר עוד דבר שהוא עושה. יש לו, במקרה עלה, באחד האברכים, באחד הכוללים, מישהו שהוא לומד איתו. דף יומי, יש להם שיעור קביעת עיתים, הוא ולפיד
ברמות מטורפות. לא לפיד, דיברתי על ליברמן עכשיו. אמרתי לפיד? לפיד. טעות, ליברמן. לא, לפיד הוא לא יודע, לפיד, לא. לא במולדובה. מה ליברמן? לומד דף היומי? לא, ליברמן. ליברמן הוא... לפיד. לפיד אומר. לפיד, לפיד הוא מצאצאי אדם גדול מאוד בהונגריה, רב שמלקס קליין, בלצרו רמו, הרב מסיידיש. הקודש קודשים, שאני אספר לכם סיפור עליו. לפיד הוא מצאצאים שלו. בנט הוא מצאצאי רב מוטחה בנט. אנחנו מצאצאי רב חסקי בנט, הוא רב מוטחה, אנחנו משפחה. וואלה. אבל אני התכוונתי לליברמן. ליברמן נולד במולדובה בברכה של הרב מרימניץ, שהוא נפטר במונס לפני 30 שנה. ו-24 שעות יש אנשים בציון הזה, רואים ישועות עד היום, היה פעל מופת גדול, קודש קודשים. אז ליברמן צריך לאמריקה ללכת לציון? הבת שלי זה, לא? כולם דתיים, אשתו, כל המשפחה שלו חוץ ממנו, אשתו דתייה, ילדים, כולם דתיים, חוץ ממנו. הוא גם אדם מאמין. אשתו שומרת מצוות. הכיסא, הכיסא, הקנאה, התאווה והכבוד מוציאים את האדם מן העולם. הילדה שלו חרדית. היא לא חרדית, דתייה לאומית. לא חרדית, אבל לא יודע ככה. אני דתייה חזקה, כן. גרתי שם ביישוב, אני חבר. אתה גר איפה מנותים? גרתי שם 20 שנה, מכיר. לא משנה, ליברמן הוא אדם מאמין. לא, עושה קידוש, מה, שישי בערב, שבת בבוקר, בעצם. כן, ליברמן הוא אדם, זה... אז זה לא מאמיני, זה לא יאומן. מוכר את שפתו לשטן. הוא נולד מברכה של הרב מרימניץ. אני לא הייתי אומר. לא, אבל אתה עושה קידוש. אני לא הייתי אומר, אני מסתכל על זה בעין כזאת. הייתי רואה את זה אחרת. הקדוש ברוך הוא רואה שאנחנו לא מנסים להתקרב אליו, לא כלום. הוא הופך לנו את האנשים, למה? כמו האישה הזאת, השרה הזאת, שהיא אמרה, הוציאה דוחות כנס על אלה שהניחו תפילין? מה היא עשתה בעם? היא עוררה בהם את האטרף כדי להניח תפילין. עכשיו נראה מי שיגיד לה. אז עוד הפעם, הקדוש ברוך הוא מכניס מישהו שיהיה אנטי. ויש לי סיפור, יש לי סיפורים. תשמע, הילדים שלי היו חרדים, חרדים, ישיבה שחורה, פינגווינים, מה שאתה לא רוצה. הלכו לצבא, הכל טוב ויפה. בצבא, בכפיר, בנצח יהודה, נותנים כל מה ששייך לדת, מהדרין, הטוב ביותר. אתם רוצים שעות לשיעורים? קחו, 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 חופשי, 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 חופשי. מראש שנתנו להם חופשי, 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 הם בעטו. לעומת זאת, חבר, אחד החבר'ה מפה, נכנס להנדסה, אתה מרמה אותנו, אתה הולך לבית כנסת, ואנחנו עושים את כל המטלות של הבוקר, וזה. מה אכפת לכם אתם? אני רוצה להתפלל. זה מה שקרה. אתם רוצים, אני אשן שעה אחריכם, אני אעזור לכם בלילה, אבל בבוקר אני לא מבקש. אז הוא נהיה דו. ונכנסו בו, והוא נהיה יותר ויותר ויותר. הוא נותן להם שיעורים בפלוגה. יש הרבה סיפורים כאלה, כן? בכל מקרה, בכל מקרה. כן, אוקיי, אני אגיע לסיפור. אני אגיע לזה, אל תדאג. לא סיימנו את הקיגל. לא, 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 לא סיימנו. עברנו לסעודה שלישית. לא סיימנו. אז בקיצור, אני אומר לפיד, לפיד נולד מברכה של הרב מרימניץ. לא לפיד, ליברמן. ליברמן, עוד אמרנו ליברמן. ליברמן נולד מברכה של הרב מרימניץ. אוקיי. איך הגעתי לליברמן וזה אני לא יודע. אוקיי. לא משנה. בכל מקרה... מה? איך הגעת ללפיד? איך הגעתי ל... לא משנה, לא משנה כל הסיפור עכשיו. בכל מקרה נחזור באמת לענייננו. בדגים של סעודה שנייה. אז בקיצור, אז צריך לאכול, אז הוא אומר, הוא אומר, לא, הרב מרימניץ, אני יודע למה. היה לו גבאי תמים כזה, אלפבית כזה, שהוא בא מרומניה, היה לו נמה צדיקים, הוא לא ידע כלום. והרב מרימניץ הגיע לפה ממש לפני 40 שנה, הוא הגיע מרומניה, היה לו מסירות נגד רומניה. הגיע ממונטרי, לארץ, אחרי זה לאמריקה. אבל הוא הגיע, כשהייתי ילד הוא הגיע, ממולדובה, היה בקומוניזם, היה מועל גדול, היה מועל אלפי ילדים במסירות נפש שיכולים לתפוס אותו ולהרוג אותו שם. ממש מסירות נפש היה לו. אז בקיצור, אז הרב הוא לא היה אוכל ביום, רק בלילות. והיה ממש קודש קודשים יהודי, היה את זה. ממש אני לא אספר עליו עכשיו כי זה לא בשנייה. אז אגב, אז היה פעם בערב, אנשים מחכים להיכנס, לקבל ברכה, רואים אצלו, והוא לפני ששובר את הצום. אז הגבאי אומר לו, הרבה, אומר, אבל זה, אומר, זה פיקוח נפש, אני חייב להיכנס עכשיו לרבה. הוא אומר לו, ביידיש ככה, הרבה הוא עכשיו רעב כמו זאב ועייף כמו חזיר. אפילו אם הקדוש ברוך הוא יבוא, אני לא אתן לו להיכנס.
בקיצור, זה הרבה מרימץ. בקיצור, אז, ונחזור לענייננו, אז היא לא יודעת משחקים. אני ראיתי אצל אבא, גוגל וצ'ון, זה בא בסוף הסעודה. אז הולכים להתגרש. אומר המגיד מקושניץ, אני יש לי עצה בשבילכם לעשות שתיים. אחד בשביל הכיף של בעלך שיהנה עונג שבת, והשני בשביל המנהג שזה בא באמת בסוף הסעודה, זה כמו קורבן שזה על הסובה. אחד זה שלום בית, ואחד זה הראשון זה שלום בית, תיג את שלום בית. אז מי אז, ועכשיו הוא רצה שהם יאמצו את המנהג, אמר מי היום גם אני אנהג ככה. הוא קרא לרבנית, מהיום את עושה שני קוגלים, אחד לפני הסעודה ואחד זה. אז עכשיו, עד היום, זה לפני נטילת ידיים. כן, כן. אז עד היום גם אני נוהג ככה, והרב שלי זכרונו לברכה, והקוגל הראשון קוראים לזה קוגל שלום בית. קוגל שלום בית. מה אני אעשה שאני לא חוגג בשבת? מה נעשה? איך אפשר... דבר גדול לאכול קוגל, קוגל בשבת. אשתך מכינה, איך אתה מגיע? אשתי מכינה תפוח אדמה, קוגל תפוח אדמה. איפה קונים את זה? פה בקצה? עושה לבד. ואבני, עושה לבד. ואבני, הייתי מתארח אצל אחי, היה איזה תימני אחד מכין. ככה אהובי. קיגל? אשכנזי? קיגל יטריות? כן! מאיפה תימנים יודעים לעשות את זה? באבני זה כולם... הרב שלי, זכרונו לברכה, היה הופך עולמות עם הקוגל בשבת בבוקר. היה, אני בעצמי, אני סיפר לי, הוא הבן של אחותי... גם פה יש מישהו שעושה קיגל, טיפל שעות. הבן של אחותי... זה. הבן של אחותי חתן אצלו, בלונדון. יש לי אחות בלונדון, הבן שלה חתן שלו. הוא סיפר לי את זה בעצמו, סיפור שהיה לו לבד. שהיה לו 40 שנה, הוא היום יהודי בגיל בין 50 ל-60, היה שהוא היה בחור ובחור לפני החתונה, לפני גיל 20. הוא מספר לי, היה לו פעם צעבת. היה לו צעבת. ולפעמים הצעבת זה בא בצורה קשה. חודשים הוא לא הצליח לצאת. כן, חודשים. שלא יהיה זוגות. חודשים הוא לא הצליח לצאת מזה. עכשיו, ואתה יודע, ניסו בצורה טבעונית גם כן ציפורים, יונים וזה, לא הצליח. עכשיו, הוא גר בלונדון ולמד פה בכך מלובלין אצל הרב אוזנו לבני. והוא ואבא שלו לא היו קשורים לרב שלי אדמור מקרדש, אבל היה להם אח, אבא נפי אליו שאני מכיר אותו, הוא הסתובב אצל הרב שלי אדמור מקרדש. אז האבא אומר, לך תזכיר לאדמור שלך אדמור מקרדש, שזה היה בקריית אתא וזה, לך תזכיר לו. על ה... שיש הבן פה, יש לצייבת כמה חודשים, ולא מצליח לצאת. אז הוא מספר לי בעצמו שאח שלי הגיע להזכיר את זה לרב, והרב אומר שתביא אותו אליי, אני אתן לו קוגל. עשה עסק מהקוגל בשבת, והוא יבריא. אז הוא אומר לו, הוא כבר על כיסא גלגלים. הוא היה ממש פשוט החזיר אותו הביתה ללונדון, למד בבני ברק, היה על כיסא גלגלים פשוט. כמה חודשים. אז הוא אומר, איך... אז הוא אומר, תביא אותו. לארץ. כן, תביא אותו אליי לשבת, אני אתן לקוגל. קוגל שלו, זה היה לא כמו סתם קוגל שער. בקיצור, הוא חשב שהרבא צוחק. אני מסביר לו שהוא על כיסא גלגלים, הוא אומר, תביא אותו אליי ואני אתן לקוגל. בקיצור, אז הוא, בסדר. זה היה עובר חודש-חודשיים. אבא שאומר לו, לך תזכיר לרבא עוד הפעם. לך להזכיר, הוא אומר, אמרתי לך. הוא אומר, אני חשבתי שהרבא צוחק. הוא אומר, אני אעשה בדיחות, אני אעשה. הרבא כן היה עושה בדיחות, אבל הבדיחות שלו זה לא היה סתם. אז בקיצור, הביא אותו, הוא סיפר לי, הבן אדם בעצמו סיפר לי. הביא אותו עם הכיסא גלגלים, עם ליווי, האח הזה היה זה, ובקידוש שהיה אחרי התפילה בשבת, התפילה של הרב שלי בשבת זה היה, אחרי זה היה שותה, עושה קידוש, הרב שליבוביץ, אחרי זה הוא היה בגילו. שליבוביץ זה סוג של, כמו שיש ערק אצל המרוקאים, וודקה אצל הרוסים, בהונגריה זה היה שליבוביץ, עד היום יש שליבוביץ. הוא היה שותה, בבוקר היה עושה קידוש על שליבוביץ. כזה קוס כזה גדול, והיה בגילופים אחר כך. היה מדבר, היה במצר רוח, והיה עושה בדיחות, ושם היה ישועות. היה ישועות כל הזמן. ואז הביא אותו אליו, אומר הרבה, מילה לו, ככה צלחת מלא קוגל, קוגל יטריות וקוגל תפוח אדמה. בקיצור, הוא אומר למי שיש לצעבת לכל, רק מלהסתכל על קוגל, על הדברים שמנים כאילו, הוא יכול להקים מזה.
וחוץ מזה זה מסוכן בשביל. ממש זה הכי מסוכן, דברים שמנים ככה. זה עם שמן וזה. אבל הוא אומר לי, אתה מכיר את אח שלי שהוא עקשן כזה? הכניס אותי לחדר עם הצלחת, והיה לו מפתח. והוא אומר, אני בכלל הייתי בכיסא גלגלים ויכולתי לקום. הוא אומר, אתה תצא מפה שתגמור את הצלחת. מה שהרב נתן לך, אתה הולך לחוב. נראה לי, רק הרגשתי, הוא אומר לי, אני שאני משתגע. ואני יושב, ואני לוקח איזה פירור. איזה פירור, מלא. וכל רבע שאח שלי מגיע לראות מה קורה. הוא אומר, הבעיה שלי שאני מכיר את אח שלי, שהוא עקשן, השם ישמור, ואם הוא אמר המילה שלו זה מילה, הוא אמר, אתה לא יוצא מפה, אותי שאתה גומר, אני לא יוצא מפה. ואז הוא אומר, אחד עוד פירור ועוד פירור, והגשתי כל רגע אני הולך להקיא. הוא אומר, זה היה איזה 4-5 שעות, עד שהסלחתי לגמור את הצלחת ונרדמתי. הוא אומר, ישנתי על הכיסא גלגלים שינה עמוקה, 3 שעות, אני התעוררתי, ירדתי עם הכיסא גלגלים כאילו כל זה. לא היה שום שום דבר יותר. הבן אדם בעצמו סיפר לי את זה. כן, הרב שלי היה לו זה. אבל בכל מקרה... דיברנו על הכוח של הצדיקים, עם רוחם של המאדון. כן, כן, כן. עכשיו ככה. עכשיו ככה. אמן. אוקיי, אז זה... אוקיי, אז אנחנו פה קצת ניגע בפרשת קורח, פרשת אומרים, רש"י אומר, פרשה זו יפה נדרשת במדרש רבי תנחומא. אומרים כי פה יש הרבה מה לדרוש. מה, איפה, שמגיע רב באיזה עיר, על מה אני אדרוש? תדבר על מחלוקת, כי זה יש תמיד. תמיד יש מה השם ישמו. אומרים, היה איזה רב שלא ידע לדרוש רק על פרשת קורח. אבל איך הוא יגיע כל שבוע ידרוש על פרשת קורח? מה לך רק פרשת קורח? אז פרשת חוקת הוא מסתדר. כי פרשת חוקת כתוב במדרש, מה ראה קורח לחלוק על משה, פרשת פרה אדומה ראה. אז גם בפרשת חוקת הוא יכול לדבר על קורח. בפרשת שלח הוא גם יכול לדבר, למה מדובר על התחלת, ציצית, הלבישם את הלטות שכולה התחלת, אבל מה הוא יעשה פרשת בעלותך, פרשת וזאת הברכה וזה, מה הוא יעשה? אז היה לו תמיד איזה, כאילו מחפש את הדף שהכין לדרוש, והוא עולה לארון הקודש לדרוש, הוא מחפש את הדף, הדף שהכנתי. זה, וואי, זה נבלה באדמה כמו קורח בדתו. אם אני כבר מדבר על קורח, אז אני אגיד משהו שנזכרת על קורח. סיבה למסיבה. עכשיו ככה, קורח לא היה אדם פשוט. המרגלים לא היו אנשים פשוטים. כל האנשים האלה שמדובר פה הם היו אנשים גדולים. ענקים, ענקים, דיברת על זה, נכון? אין היום אנשים כאלה. כל החיים אומר אנשים המה. אין היום אנשים כאלה. המה או עמה. אבל מה? מה הטעות הייתה? היה חסר תמימות ופשיטות. הקדוש ברוך הוא, המרגלים, לפי החשבון שלהם, היה להם חשבון פשוט, היה להם רוח הקודש. הם ראו את החורבן בית ראשון ובית שני. הם ידעו שבמדבר היה להם התגלות אלוקית שלא יהיה להם את זה בארץ. איפה משה רבנו ומן וסלב וארן, אני אקב, לא יהיה להם את זה בארץ. בתיקון השלם יהיה את זה בארץ, אבל לא, זה עדיין לא היה תיקון השלם. הם אמרו, אנחנו מעדיפים להיות במדבר, שהרי הקדוש אומר, היה קדושת ארץ ישראל שם. אבל כמו שרבנו אומר, תמימות הפשיטות, הקדוש ברוך הוא מבין יותר טוב, אתם מבינים? הקדוש ברוך הוא מבין עוד יותר טוב, ארץ חלקי פשוטו. ולכן אני אומר תמיד, בסוף פרשת שלח, יש פה כל הזמן טעויות, זה טעויות. שלח זה טעות, קורח זה טעות, צלף חד בן חפר, קודש קודשים מקושש עצים, זה טעות. למה הוא עשה את זה? למה נשמעו ויראו? שיראו שאין פה חוכמות, אין פה טקסיה, גם אדם ברמה שלי שמחלל שבת הוגים אותי. ואולי באמת הוא לא עשה טעות. באמת היה צריך מישהו שיעשה זה למען ישמעו ויראו. גם שם, בלמידה של צרפחד, אתה לומד שמה הוא עשה בשבת? יעני... הוא לא נסע באוטו בשבת. אסף עצים, מה זה קושש? לקח עצים מבשים. אבל אף פעם לא ידעתי, עד לרגע הזה שלמדתי אתכם, שזה עניין של עירוב, להעביר ב400, ברשות הרבים. מי היה יכול? אתה יודע בזמן הבית? מי היה יודע את זה בכלל? אני זוכר בזמן בית המקדש. סיפור שאני זוכר, סיפור אישי. אחד מזה סיפור. אני זוכר בבית המקדש. היה פעם אני רואה משטרה, ואני שואל, מה זה המשטרה פה? הזקה ככה, תעשו איזה גנב? אומרים לי, לא, אתה לא יודע שהמשיח הגיע כבר. יש פה, תפסו איזה אדמו"ר גדול, תפסו אותו, מוציא עצמות מהדגים, הוא עושה טיש כזה בליל שבת.
מוציא וצריך להוציא את הדג ולא את העצמות. אסור לברר פסולת בתוך האוכל. ואנחנו, והלכנו, הלכו שתי עדים יתרו בו. אם אתה לא מפסיק, אם זה שאתה אדמו"ר גדול ומקובל אלוקי, יהרגו אותך. הוא אומר, אני, אתם אל תגידו לי מה לעשות, אני אדמו"ר. ואנחנו הבהרנו את זה הלאה, לבית דין, ועכשיו הולכים לתפוס אותו, והולכים כנראה להרוג אותו. זה לא סיפור שאני זוכר, אבל ככה זה היה, שופטים ושוטרים. המשטרה היו תופסים מישהו, לא גנב, תפסו אותו מחלל שבת. תפסו אותו מחלל שבת. בורר זה מחלל שבת? לא. כן, זה מחלל שבת, עשו לי בורר. בורר, בתוך המחר. תשמעו, זה לא פשוט. כן, אבל לא, לא יודע. זה חילול שבת, היו הורים. אכילה מיד, אוכל מפסול. יש הנחה. יש כללים. אוכל ולא את הפסול. יש כללים. תשמעו, זה לא כזה פשוט, לא הרגו אנשים כל יום. חז"ל אומרים, סנהדרין שהרגה פעם ב-70 שנה נקרץ, למה? כי צריך תמיד לזכות ולשגע את העדים, אני לא מדבר על זה. אבל בעיקרון היה דבר כזה, למען ישמעו ויראו שידעו שזה לא הפקרות. עכשיו ככה, והוא אומר, רבי טרפון, מי זה אומר, אם אני הייתי בבית דין לא הייתי הורג אף פעם, תמיד הייתי משגע להם את השכל. אומרים לו, אף אתה היית מרבה שופכי דמים בישראל, כי צריך כן פעם בלרוג כדי שיפרדו. צריך לדעת שיש דבר כזה. אז רק בשפיכות דמים. כדי שלא, אבל בדברים אחרים כנראה שיש כן עניין תמיד לא להרוג. כי השם רק רוצה שיפחדו, ואלוקים עשה שיראו מלחמה. זה לא באמת שרוצה שיהרגו. עכשיו אבל ככה, לא משנה. איך הגעתי לזה? עדו בזהירות. נו. כורח, לא יודע, לא יודע. אה, לא, צלפחד. הצלפחד, למה הוא הולך, מי אמר שזה היה טעות? מרגלים אני יודע שזה היה טעות, כי אתה רואה שננשו. קורח אתה רואה שזה טעות, כי נענש, נדב אביו, אבל הוא, זה לא ראיה. לא פורש. לא, הרגו אותו, הוא רצה שיהרגו אותו. איך, אתה לא רואה שהוא נענש. הרגו אותו בדיני אדם, זה מה שהוא רצה. מי אמר שזה היה טעות? אבל איך אני רואה כן שזה היה טעות? כי חז"ל אומרים בפירוש, אלולי, היום כתוב, אלמלא שמרו ישראל שתי שבתות, מיד נגלין, אבל אז כתוב, אלמלא שמרו ישראל שבת אחת, לא שלטה במומה ולשון, וזה בא וחיללה. זאת אומרת, אל תהיה חכמוק, אל תעזור לקדוש ברוך הוא, בתמימות ופשיטות, כמו שרבי נחמן אומר, תמימות ופשיטות. יהיו רשעים, אל תתנדב להיות הרשע הזה. כן, אל תהיה שכן, כמו שאתה אומר. אל תתנדב להיות הרשע, הוא רצה להראות שגם אדם ברמה שלו, שאין פרוטקציה. כי לדרך יהיו מספיק רשעים. אחרי כל הדברים האלה, זה טעויות, זה לא... יצאו בשבת עם חול צופרד, היו יוצאים שיצאו לחפש את המן, גם הם הרגו יוצאו. נכון, נכון. אז אולי לא היה עדים בהתחלה. לא, זה היה לפני מתן תורה. פרשת בשלח, לפני מתן תורה. לא משנה. עכשיו, מה אני רוצה להגיד? כל הדברים האלה זה טעויות. זה לא עבירות של איזה פושעים, עבריינים. זה טעויות. למדו לא נכון. אז איך אומר רבי שם טוב? שוחט חייו משום צבא. למה שישחטו את היצר על העתיד לבוא? כי אמרו לך לעשית אנשים לעשות עבירות, אבל לא להגיד להם שזה מצווה. שוחט חייו משום צבא, כי הוא צובע, עושה מצווה עבירה ועירה מצווה, בשביל זה ישחטו אותו. אז עכשיו, מה הקדוש ברוך הוא הגיע עם הציצית? הציצית זה בא ליישר את הראש שלא יהיה טעויות. שיש לך ציצית בחוץ. בחוץ, חלט, בחוץ, אתה רואה את זה כל הזמן, הוריתם אותו, וזכרתם את כל מצוות השם, ולא תעתו, לא יהיה לכם טעויות. זה בא העניין של המצווה הזאת. ולכן באמת, היום, מה העניין של הדגל כחול לבן, זה גם הרעיון של הציצית. רעיון, כחול לבן זה הסמל של הציצית. כן. כחול לבן. ושזה בא להגיד, של לראות פשוט בעניין להעריך את ארץ ישראל כפשוטו, להתרחק ממחלוקת, להאמין בצדיקים, וכל מיני דברים, ללכת בכל דבר בתמימות ופשיטות, בלי בחינות ועניינים. בחינות זה הכל טוב. העולם בורא מיני מזונות. אמן. הבחינות זה הכל טוב, אבל מבוסס על הפשט. בדרך כלל יש דברים שלא הולכים מהפשט. בדרך כלל הפשט, ארץ ישראל זה ארץ ישראל. וכל דבר ללכת עם הפשט, מה שהשם אמר, ולא להתחכם. עכשיו, נגיד קצת בפנים. לא, אני חייב לספר לכם את הסיפור, כי אני מספר את זה כל הזמן. השנה עדיין בשיעורים בעברית עדיין לא סיפרתי את זה. על סיפור על ארץ ישראל. אבל הסיפור זה טלפון שלו או שלך? שלך. אז הוא הלך כבר. אמן. שמעת מה שהוא אומר? שהכל נהיה בדור. הכל נהיה בדור.
שמתי יד. אחרון, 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 שלום בית. זה כל שלום בית, אוקיי. תגיד שלום בית. עכשיו תשמעו סיפור. כן. היה יהודי, הסיפור הזה מספר מקובל גדול בירושלים, קוראים לו רבן גמליאל רבינוביץ'. מחבר ספרים בקבלה, בנגלה ונסתר, יהודי גדול מאוד. הוא מספר את הסיפור ששמע את זה מהיהודי בעצמו, תלמיד חכם עצום שנפטר לפני 30-40 שנה, לא יודע מתי, היה בירושלים, הגיע מליטה, תלמיד חכם גדול, קראו לו רבי דוב סוקולובסקי. אני חושב שלא ישיר ילדים, אני חושב. הוא שמע את זה ממנו בעצמו, שהסיפור הזה קרה מתי שהוא היה ילד. איזה היה רבי ליטה. זאת אומרת, הסיפור היה נגיד לפני 50 שנה. כי הוא כבר נפטר לפני 40 שנה בגיל 90. הסיפור הזה שהיה ילד נגיד לפני 130 שנה, משהו. הסיפור הוא כך. היה תקופות, יהודים היו עולים לארץ, לפני המדינה, לפני השואה, יהודים, צדיקים, לעת זקנותם, היו עוזבים את המשפחה ועולים לארץ. הרי... לתקופה כי... של כמה? לא, למות. לפני השואה, 100 שנה פלוס. כן. למות בו? כן, לעת זקנה. כי זה לא פשוט לעלות, להביא אחרי 110. זה לא פשוט. רצו לקבר בארץ, יהיו זקנים, בחוץ כל הכסף שנשאר להם. נכון. יצאו פה לפנסיה כזאת, וחיו עד ש... זה לא פשוט להביא לארץ נפטר. כן. גם הלכתית. בזוהר אומר... גם הלכתית. הלכתית זה לא כזה בעיה, זה בזוהר כתוב, בשולחן ערוך זה לא מובן. בזוהר כתוב, ותבואו ותתמו את ארצי. ותתמו את ארצי. אני טוב לכם בשביל בית קברות, אני טוב לכם? אתה רוצה לגור באמריקה ולהביא את הארון אחרי 120? על זה שמביאים אנשים אחרים מהם, זאת אומרת, אתה גרת באמריקה, תקבר שם. המקובלים אומרים שזה לא זה כוונת הזוהר, הם אומרים שהכוונה היא שאני טוב לך מבית קברות, למה אתה לא בא לפני? אבל הבעיה זה לא שמביאים אחרי. הבעיה למה אתה לא בא לפני? בחז"ל כתוב דבר גדול, שאדם מגיע אפילו בסוף בארץ, אבל הוא חי בארץ, זה דבר גדול. עד כדי כך שלא פשוט אפילו יעקב אבינו, איך הוא אומר כן להביא אותו לארץ והשבטים? אז תירוצו, כי הוא לא אחד שרצה לגור בחוץ לארץ, הוא הלך הנוס על פי הדיבור. זה משהו אחר. אבל האדם שהוא חי באמריקה מרצונו הטוב השם ישמו, אז זה לא פשוט להביא אותו אחר כך לארץ. עכשיו כך. אז היו הרבה יהודים שלעת זקנותם רצו לגמור את החיים שלהם בארץ, ולא רק לקבר, לגמור בארץ. אז עכשיו, מה היה? התנאים בארץ בזמנו היה מאוד מאוד קשה. כן. עכשיו הם ממש חיו פה חיי צער וזה. ורק אנשים רוחניים באמת, הם אהבו את הארץ, ולא צריך כלום, העיקר אני בארץ ישראל, הולך לכותל ולמירון ולמערת המכפלה, ומתענג מקדושת הארץ. אבל אנשים מגושמים לא היו מסוגלים לעמוד בזה. אז עכשיו היו אנשים שהיו מגיעים לארץ, ולא מצליחים ממד, לא מצליחים להשתלב, חוזרים. עכשיו שחוזרים, שואלים אותה, למה חזרת? אז לא נעים לו להגיד שאני מגושם ואני לא שייך לזה. זובים, יתושים. אז הוא אומר, מלכלך. מתחיל ללכלך. מחלות. מתחילים ללכלך, כן. אם התחלת ללכלך, אתה לא עזבת את הארץ, היא הקיעה אותך בכלל. עכשיו ככה, מתחיל ללכלך. אז הרב שם, לא יודע מי זה היה הרב הזה, בליטה באיזה היה הרב. הוא אמר, אני אעשה סוף לזה. מה זה? מה זה ללכלך על הארץ? הוא אומר, אני לא אתן לכל אחד על הארץ. מי שרוצה, פעם הרב היה לו כוח בעיר, אמר מי שרוצה לעלות לארץ צריך את האישור שלי. ואז הרב היה לו כמו הקדש כזה, היה להם כלא כזה, שמי שעבריין היו שמים אותו בכלא, הכלא. הרב היה לו כוח פעם, לא היה הפקרות. אז הרב אמר, מי שרוצה לעלות לארץ צריך את האישור שלי. ואז היה צריך להיות כמה שבועות או כמה חודשים בהקדש הזה, והוא לא אוכל רק מה שהרב מביא לו, איך פת במלח תאכל, ומים במסורה תשתה, וחי על הארץ תשם, וחי צער תחיה, ואם רואים שהוא שייך לזה, הוא מסוגל, אז הוא מקבל אישור מהרב. עכשיו, היה אחד שהוא עבר את הטסט, אבל אתה יודע, האימונים זה לא כמו בשעת מעשה, זה רק אימונים. האימונים הוא עבר, אבל שיהיה לארץ הוא לא... לא המדהים. אז הוא חזר. עכשיו זה עוד הפעם. תתקרב אליי קצת. אז עכשיו הוא חוזר לארץ, והוא חוזר לחוץ לארץ. והחבר'ה שואלים אותו, מה קרה לך? הוא אומר, וואי, התחיל ללכלך, אין לך, תאמין לי, הישראלים שם הם כמו בהמות.
אוכלים אכל בהמה, שזה גרעינים, אוכלים גרעינים, אכל בהמה, מתנהגים לא מנומסים, מתנהגים כמו בהמה. אז היה התגלות, היום יש הסתרה, אבל אז היה התגלות אלוקית. נערים, נערים שהולכים ליוון. זהו. בלגן. כן. עכשיו הרב, גם הרב הקפיד מאוד שלכלך על הארץ, הקפידה של הרב דאג שכולם יראו שזה לא הפקרות שמלכלכים על הארץ. האדם הזה פתאום התחיל ללכת על ארבע כמו בהמה ולדבר כמו בהמה, עד כדי כך שהמשפחה התביישה איתו ועשו לו איזה דיר כמו של בהמה. הוא אומר, רב דוב סוקולובסקי, היינו ילדים, כולנו ידענו בעיירה, פה זה הדיר של הבהמה שלכלכה על הארץ. ואני אומר תמיד, כמה זה חשוב לא לרשם, אומרים, גם היום אתה שומע בישראלים, ישראלים, בזלזול, מה זה הזלזול הזה? ישראלים! ישראלים! הם יש להם התכונות הכי טובות, אז הם לא פחות מנומסים, כי הם אמיתיים, זה לא בגלל משהו. זה היהודים גם כן פחות מנומסים, אבל באמת מי שיש לו באמת רחמנות, בושה, גומלי חסדים, זה רק יהודים. הוא לא מנומס כאן, והנימוס יש הרבה שקר. אתה יודע, זה הנאצים גם כן, ביטה שיינה, דנקה שיינה, בבקשה ותודה 20 פעם ביום, זה לא אמין, זה שקר, זה שקר. אתה מבין, כמה שאתה יותר יהודי, לפעמים פחות נימוס, אבל מי שיש לו באמת רחמנות וטוב לב זה יהודים, ועוד יותר יהודים ישראלים, ושמלכלכים זה הצעת מרגלים, זה הצעת מרגלים, צריך לדעת את זה. סיפור מהמשפחה שלי, מאמא שלי. כן. אמא שלי גרה בצ'כיה. למה אני בא משם? אונגוואר. אונגוואר, אתה יודע מה זה אונגוואר? אז היה להם לשון הרע לארץ ישראל, שפה מחלות וזבובים ויתושים ואסור לעלות לארץ. אז בן אחד, בן דוד שלה עלה לארץ, ישבו עליו שבעה. ישבו עליו שבעה, והוא מהמשפחה, מהצד ההוא, רק אחד נשאר בשלט השואה. רגע. והיא עברה את השואה עם האחיות שלה, חמש מחלות השמדה, ארבע אחיות, שמעו אותם ליד הסינר. הייתי יודע שאתה לא הלכת עוד, אני לא הייתי מספר את זה. אמרתי, אני רוצה לספר את הסיפור מתי שאתה פה, אבל שאלתי, זה הטלפון, יש משהו אתה אישרת פה, אומר לטלפון שלו. אני אספר את זה עוד פעם בשבילך. זאת אומרת, אז אמא שלי, היא הייתה חזקה, אמרה לבנות, אנחנו לא עולים לארץ, ארץ ישראל זה מסוכן. שלחה שתי אחיות הגדולות של אמריקה, ואחות הקטנה, עלתה עלייה של עליית הנוער. הייתה לארץ, לקחת אח שלה שעוד אחד נשאר בחיים, אבל אנחנו הולכים להביא דודה איילה, הכרת אותה לאמריקה. וואו. ירדה מהאונייה, ראתה ארץ ישראל בתים מכוניות, אמרה, אני נשארת בארץ ישראל. וואו. היא סיפרה לי את זה. וואו. ירדה מהאונייה, היא באה לקחת אותה, לא, שלא תהיה במחלות וביתושים. והיא ירדה לארץ, היא החליטה שהיא נשארה פה. ולקחו אותה לפנימיה של בית יעקב. בירושלים. ונשאר אותה תהיל גם. רגע, לקחו לבנת בית יעקב, והיה שם פנימיה של חרדים, לקחו להם את הסרטיפיקט שלהם, שלחו אותם לקיבוץ. הם לא רוצים ללכת לקיבוץ, לא דתי. לקחו להם את האוכל, קיבלו בסוף ההפגנה, הלכו לרב לפורוס, סידר להם שקיבלו לאכול. חיצה סידוק מתת אבא שלי, גדול מהם בעשר שנים, לא מתחתה איתו, אצלו אני לא אראה בו, היה קצב. אתה אני לא אראה בה. עכשיו, בקיצור, הראש הפנימייה שלה, אחרי 40 שנה חיתן את אחותי. הוא חיתן את אבא שלי ואמא שלי, אחרי חיתן את אחותי. איך הגענו לסיפור? אבל היא ירדה לארץ, קליטה, באותה שנייה שהיא לא לוקחת לאמריקה את אחותה, נשארת לגור פה. מה? פתאום פעם, ראיתי כבישים, הכל חול. איזה איפה יתושים, איפה זבובים, לא עוקצים אותי. אז זה הבעיה. אני אספר ממשפחתה של אשתי. כן. המשפחה שלה, כולם היו חרדים עם פאות. מאיפה באו? מאוקראינה. לא בוינצה, הם היו באיזה כפר כזה של יהודים, כולו יהודים. ובאו, נכנסו הנאצים וזה. הילדה הגדולה, שזה הסבתא של אשתי, היא לקחה שלושה ילדים, והתחילה לרוץ. ושהם התחילו לרוץ, נכנסו הגרמנים לבית, צרפו את האימא עם שניים או שלוש זוגות של תאומים. שניים, שלוש זוגות של תאומים. והיו עוד תאומים במלחמה, גדולים,
ועוד תאומים שגייסו אותם מוקדם, בגילאים מוקדמים. משפחה מרובת ילדים, כולם. אז הסבתא אספה אותם וזה, והתחילה לברוח. במשך 4-5 שנים היא בורחת ממקום למקום, ממקום למקום. הם החביאו את התעודות שלהם שם, מתחת ל... היא עשתה לעצמה סימון, איפה זה נמצא, הגיעה לשם, לא מצאו שום דבר, יצאו הגויים שם, השכנים שלהם. כל החיים היו איתם שכנים. אם אתם לא הולכים, אנחנו נהרוג אתכם, אנחנו נהרוג אתכם. טוב, היה מה שהיה, מתו במשפחה הרבה בשואה, המון. ואימא של אשתי התחתנה עם פולני, מילבסקי. התחתנה איתו וזה. אשתי נולדה. זה. הסבתא, האימא שלו, החליטה לעבור לגרמניה. ועכשיו אשתי בבלבלה. או ארצות הברית, או גרמניה. והסבתא הזאת שעברה את כל השואה, מתפללים כל כך הרבה זמן לעלות לארץ ישראל. מה, הם הרגו אותנו, שחטו אותנו. מה יש לנו שם? מה יש לנו שם? אשתי החליטה מהרגע להרגע. באה לאמא, אמרה לה, אמא, אם את רוצה להישאר פה, תישארי. אני וסבתא עולים לארץ ישראל. מהרגע להרגע. טוב. אומרת לה, עכשיו... זה גילוי אליהו. עכשיו... זה גילוי אליהו. יש מעקבים, נראות אם היא באמת, יעני... מניעות, כן. מניעות, מה זה מניעות? האבא שלה, שאימא שלה התגרשה ממנו מגיל... 2.5-3. היא לא מכירה אותו, לא ראתה אותו 18 שנה, לא ראתה. פתאום הוא הגיע. פתאום הוא לא מאשר! פתאום הוא מתחיל לדאוג לילדים. האבא הוא מאשר, יעני, על זה, כי היא עולה לדרכון של האיבא. הוא פתאום דואג. לא! איזה... אמא של אשתי התחתנה עם ראש המאפיה באוקראינה. יהודי. גצי לויץ'. כהן. אבל ראש מאפיה אחד. אז הוא כבר סידר את זה. אז היא אומרת לו, תשמע, אני רוצה ככה וככה וככה. אני לא אכפת לי מה אתה עושה, מה אתה לא עושה. מנת שמי, אני לא רוצה לעלות לארץ ישראל. כאן אני משהו. שם אני כלום. אבל אני אסדר. אין בעיה. איזה תוך שבוע הגיע לה אישור חתום. ממוכן. יאללה, תעלו לארץ. הגיעו לארץ. ישר, בשדה תעופה הפרידו את אשתי מההורים, מאמא וסבתא. את האמא וסבתא הביאו לפה לקצרין. קצרין. ישר לפה. ישר לפה. אשתי. מהיום הראשון, שבועיים, מדרך נוער... עליית הנוער. אבל ללימודים, אני הנדסאים. הם התחילו כבר שם, אז את ההמשך שלהם הם היו צריכים... לא מכירה שום דבר בארץ ישראל, לא כלום. והסבתא אומרת, התפללנו לעלות לארץ ישראל. ואשתי כל... בפעם הראשונה שמגיע לקצרין, עד שהיא הגיעה, לא היו אוטובוסים בתקופה ההיא, לא היה כלום. עד שהיא הגיעה, אומר, אמא. סבתא, לאן הגעתם? איזה חור. וזה, לאן זה חור? חור, חור. אז, שאני התחילה, יצא איתי, ואז נהיינו דתיים, התחלנו לעשות קידושים וזה. זה... לא פשוט. אנשים הגיעו בכוונות טובות לארץ, ופה היו הרשעים האלה. עכשיו, סיפרו להם שמה, הרבה סיפורים, שבישראל זה לא... כן, אז מה סיפרנו? חבל על הזמן. קצת המרגלים. ואשתי סיפרה לי עוד פעם, שלא נתנו להם תדרוך מה זה יהודי, מה זה ערבי. אין, לא עשו להם את ההשוואות האלה. ואיפה שמו אותם? במעונות סטודנטים. איפה מעונות סטודנטים? שכל הסביבה הערבים, בחיפה שם למטה, בחושי. הם חיו עם ערבים. הערבים היו אוספים אותם, הערבים היו לוקחים אותם, הערבים, כל דבר זה הערבים. מה הם יכירו? איזה יהודי, איזה נעליים? כלום. הם עדיפו יותר ערבים מה שדפים. ויותר מזה, מתי זה התחיל להתגלות אצלהם שם? שאיזה ערבי אחד לקח שני בנות לאיזה כפר ערבי וזה, שם אותם בתור יעני משרתות מלצריות. ולאט לאט היה שם להם בגדים של פרוצות וזה,
ובסוף אנס אותם ואחד הוא עבד. ואז... אז התחילו להבין. התחילו להבין. הלו. כן, כן. את רוצה לצאת, תגידי לי. את רוצה לצאת, תגידי לי. עוד רבע שעה, אני... אוקיי, אני אסיים עוד כמה דקות. אני מספר משהו שהיה... זה... מביא פה, מביא הרב קוק שם, היה... מישהו אמר לו שדווקא בארץ מתקלקלים. היה בזה משהו, אז הוא אמר... אוויר של ארץ ישראל מחכים. אוקיי. אז הוא אמר ככה, אמר לי איזה, לא זכר איזה היה רב אמריקה, אולי פיטסבורג, ששם מביאים אנשים חולים, כי שם יש אוויר טוב. אז מי שהגיע לשם אומר, פה כולם נהיים חולים. לא, אתה טיפש, פה מביאים את החולים, כאילו זה זה. הוא אומר, בארץ לא מתקלקלים, מביאים את האנשים הבעייתיים לארץ. להתרפו. להתרפות, ככה אמר רב קוק. אז אני זוכר את הרב קץ בבית שמש, זכרונו לברכה. הוא היה יד ימינו של אדמו"ר מבויאן, זכרונו לברכה, קודש קדשים. הם חסידי רוז'ין, הם היו בעד ארץ ישראל, בעד מדינת ישראל, כאילו התחלת לגאולה. אז הוא גם היה בקטע הזה. אז היה, אני זוכר, לפני, הוא התעסק עם בעלי תשובה, אבל הוא היה אדם צדיק. היה מוהל של אדמו"ר מבויאן של היום. והיה פעם, 20 שנה לפני הבחירות של ה... זה, אז היה יורצת של הרב שלו, של הרב מבויאן, זכרונו לברכה, הביא לחיים תיקון, אמר שהשם יעזור, שהימין יעלה. ביבי לפני 20 שנה. ואז הבעלי תשובה שלו אומרים לו, שהרב יגיד שהמשיח יבוא, מה? מה אתם יודעים מה זה משיח? שהשם יעזור שהימין יעלה. הוא התכוון שאם זה לא הזמן של המשיח, עדיין לפחות שלא יהיה השמאל. ואז הם אומרים לו, מה הרב כל כך מתלהב ממדינת ישראל? אומר, הם קלקלו את התימנים, וזה וזה וזה, באמת קלקלו. אבל הוא היה ציוני כזה, הוא היה זה, אז הוא אמר, לא, הוא לא רוצה לשמוע את זה. אז הוא אמר, לא. הם, אני לא משהו צודק, אבל יש בזה משהו. הוא אומר שאלה שהתקלקלו בארץ, הם היו חילונים בחוץ לארץ גם כן. רק הם פחדו מחיי קהילה. יש אנשים שהם פחדים בשביל החברה. שהגיעו לארץ, הארץ זה האמת. ואז נתגר לאמת. נתגר לאמת. אני לא אומר שזה בדיוק, אבל יש בזה משהו. אז בכל מקרה, אנחנו צריכים, האמת היא ככה, אני אומר תמיד בעניין הזה, באמת היה לפני השואה, אנשים, הרבה אנשים שהגיעו לארץ בכוונות טובות, התקלקלו, היו פה החבר'ה של הציונים השמאלנים, מייסדי הציונות, שהיו אנטי, וגם באמריקה, הגיעו לאמריקה גם כן, נפלו שם, התבוללו והכל. אבל פתאום אחרי השואה, שהגיעו בקבוצות מאורגנים, גם פה וגם באמריקה, נהיה דת. תפסיקו להתקלקל. אז זה היה הטענה של הרב קוק ואלה. תבואו במוניכם, אז לא תתקלקלו. אתם באים אחד אחד, אחרי זה בוכים, מתקלקלים בארץ. תבואו בזה. אתה נשאר בגלות ואומר מה שיש בארץ לא טוב. אז תבוא תעלה ויהיה טוב. אז זהו, זה מה שכתב האם הבנים שמחה גם. אתם, ומה... אם כל האדמו"רים היו להם חסידים שלהם, המדינה הייתה דתית. עד היום. אז מה קורה? ראש ממשלה חרדי. מה השם הראה לנו? היה להם כוונות טובות. כי הם לא רוצים, כי הם הבינו שנסחפים. אבל מה השם הראה לנו? אם הגיע הזמן, גאולתכם, בכל מקרה, התחלת את הגאולה, שצריך לעלות את הארץ, זה לא יעזור לכם. אם לא תבינו בטוב, תבינו לא טוב. אז בסופו של דבר היה שואה, וממילא הייתם צריכים להגיע לארץ, ופה עשיתם פה מוסדות והכל בסדר. היית עושה את זה לפני השואה. היית חוסך, כתורי בארץ, זה לא היה גזירה. באמת, זה לא טענות על הרבנים שאמרו לא לעלות לארץ. אורח חיים, כן, לא בטענות על הרבנים. בשעה שמלך המשיח בא. לא מבין. הוא אומר שהם ייתנו את הדין, אבל בסדר, סיפור. זה לא קשור לזה. זה לא טענה שאומרים אנשים נהרגו בגלל הרבנים. זה לא נכון, כי בדרך הטבע, אז היטלר היה יכול להיות בארץ כמו בחוץ. גם שמידת הדין מתוחה, היא סוחפת איתה את... הוא היה קרוב לארץ. אני זוכר, המנהל שלי ביסודי, תקשיבו טוב, סיפור אמיתי. ובארץ לא אמרו את היהודים שלנו, הממשל שהיה של בן גוריון. הייתי בכיתה ד', המנהל סיפור סיפור. שהוא היה בארץ, היה לו ציאנית. לא, אבל זה יהודים הורגים יהודים, זה יותר גרוע. אם הגיעו בארץ להוריד את הסיפור, זה יותר גרוע. לא הבנתי את הסיפור הזה.
אחר כך שמעתי. יותר גרוע. שהיו קרובים מאוד גם לארץ. שלא מקבלים את האוניות ומטביעים אותם ברם. לא, זה יותר גרוע. צריך להבין משהו. שאומרים, הרבנים, להשים את הרבנים שנתנו לעלות ובשביל זה נהרגו, זה לא נכון. כי בדרך הטבע, היה אותו סכנה פה כמו באירופה. היטלר היה בכניסה לארץ. נמצא במצרים. כן, זה לא, הרבנים... הרבה מאוד, הכרמל עשו אותו. אז מה אתה יכול להשים את הרבנים שלא היה להם רוח הקודש? לקחו להם את רוח הקודש. זה לא קושיה. בדרך הטבע הם עשו חישוב. הסכנה של הנאצים זה אותו דבר בארץ כמו בחוץ לארץ. למעשה, בשמיים גזרו על חוץ לארץ ולא על הארץ. אבל זה לא טענה לרבנים. הרבנים פחדו שפה נסחפים וזה. אבל האמת היא, כמו שאנחנו אומרים, אם כולם היו באים ביחד, כמו שאתה רואה אחרי השעה שכולם הגיעו ביחד, לפה ולהבדיל באמריקה, החזיקו מעמד ביהדות, אז אם היו עושים זה לפני השואה, זה היה גם לפני השואה ככה. אבל הכל מהשמיים, יש דברים שאנחנו לא מבינים, זה רזי עולם, אין לנו סיבות. אני רק אסיים משהו קטן, קצת בפרשת קורח, ואני אסיים כי אשתי כבר מתקשרת שאנחנו חייבים לצאת, מה אני אעשה? אנחנו מקיימים את המצווה בשבועיים שאני פה של קום ותלך בארץ. אומרים ש... אני לא יודע איך זה... מה שהאישה אומרת, תשמע בקולה. משמאלי, למה אני מקפיד שהוא יושב לידי? כי משמאלי גבריאל, זה אצלי פידע. משמאלי גבריאל, אתה יודע. והוא אברהם, חסן. אז איך? אז נכון, אז זה מיכאל. אז עכשיו, באמת, אנחנו צריכים לדעת, אומרים, אין איזה מקור, שיש שכל דלת עמוד בארץ ישראל שמכירים, זה עוד מצווה. מקור אני עדיין לא הבנתי, אבל ככה אומרים, אם עם ישראל אומר ככה, כנראה שיש בזה משהו. כן. וככה אני חושב, קודשא בריך ראיתו בישראל חדו. כמו שעוד דבר תורה, ועוד דבר תורה, ועוד הלכה שמכירים, זה עוד מצווה, אז עוד יהודי שמכירים. ועוד חתיכה בארץ ישראל. הרב קוק נפגש עם האמרי אמת, אז הוא אמר לאמרי אמת, אתה יודע מה אני התפעלתי מהאבא שלך, שפת אמת? מה? הוא הכיר כל שפת אמת בעל פה. אמר, אתה יודע מה התפעלתי? אמר, מה התפעלת? אמר, הוא אומר שם, כל, יש מלא אפר בארץ ישראל. כל יהודי יש לו שורש מאיזה אפר אחר מארץ ישראל. נכון. ככה זה אפר הגשמי של ארץ ישראל, שכל מיליון ומיליארד יהודים, כל אחד יש לו שורש באיזה אפר אחר. כמה היו מנשקים? לא, 400 שלא פרטים. חסד לאברהם אומר את זה. אומר כן, אבל הוא אומר אפר, הוא לא אומר. 400, חסד לאברהם אומר. כן, אבל 400 אין כל כך הרבה. יש. יש לו כל יהודי 400 שלו. הוא לא אומר 400. כשאתה מחזיר את מרצה, אתה מחזיר לשמות של יהודים לגל... השפת אמת לא כתוב על השון הזה, אבל בסדר. בכל מקרה, מה זה ארץ? חסד לאברהם זה 400 שנה. לא, לא, 100%, 100%. לא, בדרך הטבע אין כל כך 400, אני מדבר ממיליארד יהודים. נכון, זה ארץ הצבי, זה מתרחב, אני לא מדבר. בכל מקרה, אני אגיד משהו בפרשה. אז אני באמת אמרתי, איך מבינים את ה... כמו שאמרנו, ולא תטור אחרי לבבכם, אתם תספרו לו אחר כך את הסיפור, או שתשמע את זה ביוטיוב. זה עוד שעה, שעתיים, יהיה ביוטיוב, ותיתן לו את הטלפון שלי, ואני אגיד לו איזה שם יהיה הכותרת של השיעור הזה, ושישמע את זה שם. סיפור של רבי דוב סוקולובסקי. סיפור יפה. בכל מקרה, אז אני אמרתי, למה, הרי מה היה הטעות שלהם, כבר סוגר, בשביל שום בית, מה היה הטעות שלהם? הטעות שלהם הייתה, הם אמרו, העיקר זה הקדושה של ארץ ישראל, והרי הקדוש אומר, איך יכלו להקריב קודשים בחוץ, איך אפשר להקריב במדבר קורבנות, אומר הרי הקדוש, כי כל העשר קדושות של ארץ ישראל הגיעה לשם, אז אומרים, אנחנו בארץ ישראל. אבל משה רבנו מבין עוד יותר שאין כמו ארץ ישראל כפשוטו. עם כל הבחינות זה הכל אמת, אבל אין כמו הפשט. ולכן זה מה שלא הבינו. אז אם היה להם ציצית, שזה כחול לבן, אז היו מבינים ולא תטור, הציצית מצוות השם ברא מאירת עיניים, מציל מטעויות. כי זה טעויות הכל. זה מציל מטעויות. ולכן זה הרעיון של הדגל, זה רק סמל. הדגל, מגן דוד זה גם כן דבר קדוש, אבל העניין של כחול לבן זה עתקה מהציצית, זה סמל של הציצית. הדגל זה רק אומר לנו, שצריך לשים ציצית. זה תזכורת לשים ציצית, כחול לבן, לשים תחלת, לשים תחלת, והוא הריתם אותו, לראות את זה כל היום. אני לא אתווכח עם הספרדים שלי, אבל אני עם הרב, אני סיפרתי לכם פעם. הרב, אני יצא לי לפני הרבה שנים, 20 שנה, ביאור גדול, אני לא רוצה לחלך שאף אחד לא יריב איתי, אני מבקש, זה פעם אחר נעשה על זה. אני יוצא לי, ברור, יצא לי ברור, משהו קונטרס שלם, שגם ספרדים צריכים לשים ציצית בחוץ.
ואני היה לי כל הראיות על זה, והיה לי כל הראיות שזה לא היה מנהג בארצות המזרח, ככה שזה טעות, היה לי קונטר לשלם. עכשיו, אני בדיוק עובר ברחוב, אני מתעסק בקירות, אני מתעסק עם ספרדים, אשכנזים לקריות, זה לא פשוט. ואני חושב, מותר לי להגיד לספרדים ככה, נגד גדולי ישראל, קודש קודש עם הרב עבד ירמות חלייהו, שרפי מעלה, מה אני, איך אני לא מגיע לקרצלי רגליהם? מותר לי או אסור לי? השם, אז אני אומר לך משכחה פרטית לפני 20 שנה. אני הולך ברחוב, יהודי שאני מכיר אותו, גאון הגאונים ספרדי בנגלה ונסתר, אבל בחיים לא דיברתי איתו. בדיוק אז אני עובר לידו, הרב יעקב הלל, ראש ישיבת אהבת שלום. אני ניגש אליו, אני לא יודע שהוא מתעסק בעניין הזה בכלל. בכלל לא יודע. ואני בא אליו, אני שואל אותו, כבוד הרב, אתה ספרדי, נכון? אני מתעסק עם ספרדים. אני יוצא לי כל הראיות ככה, ושגם ספרדים צריכים, ריתם אותו, לשים בחוץ, ותחלת, ותחלת של... ולשים בחוץ. מותר לי להגיד לספרדים או לא? מה הראיות שלך? הוא אדם מתון. הוא אומר, כל הראיות שלי, לפני 20 שנה. אז הוא מוציא מהכיס, קונטרס וריתם אותו שהוא הוציא. הכל מה שאני כותב, הוא כותב. זה השגחה פרטית. הוא אומר, כל ספרדי שתשכנע, יש לך עולם הזה ועולם הבא. הוא אומר, זה שטויות, לא היה מנה כזה, וזה אומר, גדולי ישראל גם יכולים לטעות, אבל הכל מה שאתה אומר, גם אני אמרתי, לא היה מנה כזה בחיים. הוא הסביר לי בדיוק מה שאני אמרתי, הוא אמר. אז מי שרוצה, אני לא חס ושלום, שלא רוצה מריבות, זה דבר גדול, מי שהולך ציצית, בפרט תחלת, בחוץ, 24 שעות, גם בלילה, אריך אתה שומר גם בלילה. אז זה מציל אותו מטעויות, שיזכה להבין שאין כמו ארץ ישראל כפשוטו, וינצל מאות טעויות כאלה, טעויות של צדיקים. השם יעזור שנזכה לכל הישועות. חזק וברוך. אוף השם, עכשיו נהנית. אתה יודע מה, תתקשר אליי בניסה. שהבהמה שלכלכה על ארצות. הלך על ארבע. אבל תספרו לו, וגם אתה יכול לתת את הטלפון שלי, ואתה יכול לקשר ואני אספר לך.